Seven order of the day. Vivant Mashiach. Sie sehe da am Noplen und von der Megille, was drei Bademonik von der Megille sagt der Roschen, weil jede Mea Achashverisch, Hu Achashverisch am Melech Mehede Watzkush, Sheva Veetze im Mea Medina. Stellt sich Rasha Achashverisch, Hu Achashverisch, a de zweite Achashverisch, Gengor Afarut, הדוס היא דזלבר החשווידיש והרגבן ביתחימוסי, אז היא דרגבן בסייש. דגנצי צייט פון זיין, זיין היא דרגבן דזלבר החשווידיש מדזלבר הנהוג. ועוד הדוס לרנט אונס דמגילה בנגי צעיל, אז היא זו ויסן, אני תחימוסי ויד סייש וזה דזלבר. סכון זיין אז אמית ממשתך הרעין דר יצר הורר, המלך זוק אינו כסיר, ומכתף את הבלבו מתעתומו וחפת הרי, השווח מינות וכו' וכו', ואיזמאסיס ומדיח המזול הווי לזכמי תפין, ואים אותו גדף תפין. אבל זוג נעדפר את החס ושור עם הונגלון ואין שטרקי, היצח ניתו, מלך אז החשווירש הוא החשווירש, עלה מתחילו סביב הצייף, עלה כמה וכמה דר איש, וסלין דמגילה, תזרזיכם מתחילו סביב הצייף. אפילו דר וסמאי זה סיבי שתהיה, איזי נשאו מגיבורן גבור, נערוב גיקום ננהגו בזין אלטן, וזה זין שאין איך פעד בלונג'ית, זו נביסן זין, הזה באמן שביל מתענמת, איזו דרמות החשווירש הוא החשווירש. Konnet nit nispoh werden, nit nor nit nispoh werden von der Welt, a viele nit nispoh werden von sein eigenen Mutter, wie er hat er geführt, nicht nur näher, nicht nur mit der Jörg früher. Worin sie bald, als er als Dobe im Atschiebe, wird er sich nur sehen, die Emmet, dass er sagen, nit chilosi, wie er zählt, wie er schwer ist, wie er schwer ist.